אחותי הקטנה, יש לה אוטיזם. להיות אחות של אלונה זה אולי אחד הדברים שהכי עצבו אותי. בזכותה למדתי לקבל אנשים ולאהוב אותם, בדיוק כמו שהם. כן, את לא אוהבת אותי באמת. זאת השרשרת שאני קיבלתי מירדן מתנה ליום הולדת. אז למה לא הורדת אותה? למה לקרוע? לא דיברתי בדייט שלי אתמול, הייתי. נראה לי שבאמת אתה בפרנזון. אז אין לי סיכוי. לא, מה פתאום? סיכוי יש. טוב, אם את צריכה טיפים, מישהו פה עף על עצמו, אה? אנחנו צריכים למצוא לעצמנו בני זוג. אתה רוצה שאתה ואני כאילו? נראה לך? אוקיי, בסדר, באמת זה... ממש לא. יופי. תראי, הכל בסדר. הכל בסדר, הכל בסדר, אני איתך. אילי, אני פשוט לא ידעתי. שמה? שגם לך יש אחים אוטיזם. אני לא מכיר אותך, אבל אני כן מכיר את אלונה. אם את רוצה אותה איתך, צריכה לנסות להתקרב אליה. זה גם מה שהיא הכי רוצה. חשבתי שתביני שאני לא כל כך מוזרה, ואת תתחילי לאהוב אותי. אלונה, ברור שאני אוהבת אותך. את אחות שלי ואת מיוחדת. אני שמח שאין לך חבר יותר. למה? בגלל שאני רציתי להיות חבר שלך. מור, אני מסכימה שנצא לדייט. נראה שמתפתח פה איזה סיפור אהבה. לגמרי. אני לא מפסיק לחשוב עלייך. האמת שאני גם חושבת עליך לפעמים. זה שנים שאני עושה אודישנים ואפילו לא מקבלת קולבק. הציעו לי עבודה בארצות הברית. אנחנו בדיוק מדברים על איך לספר לכם. אני רוצה להיות שחקנית, מה אתם חושבים? שאני פשוט אזרוק הכל לפח כי בא לכם לעשות רילוקיישן? כשתגורי בפלורידה נוכל לדבר בזום? נצטרך לתאם בינינו את השעות שלא עם הרילוקיישן וכל זה. הבנתי שאני לא בטוח יכולה להיות רחוקה מהמשפחה שלי. אם תיסעי, אנחנו נראה מה נעשה. אבל עכשיו את כאן, ואני כאן, ואני אוהב אותך. אין לי כוח לנסוע כל יום שעה באוטובוס. אני רוצה ללמוד קרוב לבית. אוקיי, אבל את מבינה שזו כיתה רגילה לגמרי. אז מה? אז זה אומר שאת תהיי שם לגמרי לבד, אף אחד לא יהיה על הספקטרום. תהיה לי סייעת. אמא בדקה. בסדר, אבל מה שמפריע לי זה לא הלימודים, זה התלמידים. את זוכרת שפעם את ניסית להתקבל לשיעור בלט? כל הילדים צחקו עלייך. אנשים כל הזמן צוחקים עליי. אני לא יכולה שזה יעצור אותי. מוזר שהיא עונה ככה. קאט! טוב, בואו נעשה אותי, בסדר? ואלונה, פליז בלי הערות ביניים, אוקיי? לא, למה בלי הערות ביניים? זה טוב, זה מעולה. רואים שיש לך אחות אוטיסטית. שזה אמיתי, זה מגדיל את הסיכוי שלך לקבל את התפקיד הזה. בואי נעשה שוב. אוקיי, בסדר, צודקת. תודה שאת עוזרת לי, אלונה. כן, אבל יש פה עוד מלא טעויות. בסדר, אז תגידי מה שבא לך, בסדר? שיר, תגידי, את מראה את זה היום לבימאית? בגלל שהיא אמרה שזה ממש דחוף לה, לא? איך אני יודעת? מה, אנחנו לא צילמנו, אפשר שנעשה בבקשה? בסדר, נו, אני ממש בלחץ, לא יודעת, זה אודישן הכי חשוב שעשיתי בחיים שלי. אני מבינה, ועדיין אני מאחרת למיכו, הוא מחכה לי על הסט. בואי נעשה את זה מהר. אוקיי, בסדר, רק אל תשכחי על הסט לשאול אותה אם היא אהבה את זה. בסדר, יאללה, נו. יאללה, תודה. בואי נצלם כבר שיהיה לי מה לשאול. קדימה. אני מתחילה, אתן מוכנות? כן. 3, 2, 1, אקשן. היי! וואי, כמה זמן לא ראיתי אתכם. יהיה כיף היום. כן, אני מקווה שהחנאים שלי. אל תדאגו, נראה לי הם יעופו על זה. באיזה שעה להיות בריף? אנחנו נתחיל עם הקבוצה של יעל, תבואו עוד איזה שעה וחצי. שמע טוב. תעשה טובה, תשחרר אותנו, אילי. כן. אביב, סיפרתי לך מה קרה לי הבוקר? קיבלתי ביצה למים רותחים. מצבה קשה. אתה כזה מצחיק כמו אורחים מצחיק פה. יש לי הזאת בדיחה. אז רגע, חכה עם הבדיחה הזו, בסדר? כי אנחנו צריכים להתחיל. טוב, ברוכים הבאים לקייטנת החגים של הימייה. התגעגעתם אליי מהקיץ? כן. יופי, איזה כיף. אז היום יש לנו הפתעה. לכבוד פתיחת הקייטנה, אנחנו נשוט לריף הדרומי, שם יחכו לנו ירין ואיתמר, מדריכי הצלילה של הימייה, ובעצם ייקחו אותנו לעשות שנורקלים. כיף, לא? לפני שנצא לים, אני רוצה שנעבור ונתרענן על נהלי הבטיחות. בסדר? תפתחו את החוברות. והיום, אני רואה גם שמצטרפת אלינו שייטת ותיקה ואהובה שחזרה השבוע אחרי שנה בחול. אני קצת מתביישת, מאיה. אין לך מה להתבייש, לוני. כולם פה חברים שלך, הם אוהבים אותך. יאללה. אלונה! סיוון. אלונה? סוצי איתך חברה שלך?
נסענו בלעדיכם. כן, סליחה, פשוט שיר השיגה לי אודישן לעונה השנייה של מעבר לקשת. הכל טוב, העיקר שאתם פה. יאללה חברים, בואו ניקח אפודים. בבקשה. אני קצת מתביישת אליי. אני מקווה שזה יעבור לי. אני בטוח שזה יעבור לך, ואם לא, אז הכל טוב, אני איתך, בסדר? בבקשה. גלי, מה נסגר? רואים שהאצבעות שלך לא בקצב. טוב, זה מהר לי מדי. אני יכולה פשוט יצירה אחרת? בסדר, אנחנו נמצא משהו איטי יותר. קחו 10 דקות הפסקת קפה. שלום לגלי, אנחנו שמענו שאת צריכה עזרה בלשמור על קצב הנגינה שלך. מה נפלתם עליי עכשיו? זה איך אני אוהבת אתגרים? במיוחד שזה בלייב ואי אפשר למחוק שעושים פדיחות. אז קבלי את האתגר שלנו. אנחנו שמים לך קטע ראפ עם המילים, ואת צריכה לעשות ליפסינג מושלמי. כוח אליכם באמא. מוכנה? של צוות הדיגיטל המתוקים תמיד. מי זוכר מה הדבר הראשון שעושים לפני שיוצאים ללב ים? כן. קודם כל מוצאים את הפקק. יפה מאוד, מצוין. מישהו פה יודע להגיד לי למה? כדי לראות אם יש נסילות או דלק או שמן במנוע. יפה מאוד, אביב. יש עוד משהו שצריך לזכור? זכרו את 4 הממים. מדחף, מצברים, מיכל דלק ומנוע. יפה מאוד. תקשיבו, אתם מעולים, באמת. אז מה שנעשה זה שאתם תעיינו קצת בחוברות עוד, ניתן לכם רבע שעה, ואז אני אבוא לעשות לכם איזה בוחן קצרצר לראות שאתם על זה, ונצא. בסדר? נוני, הכל בסדר? אני לא יודעת את התשובות. אני לא יודעת את 4 הממים. זה בסדר. היינו עכשיו שנה בחול. אם תקראי את החוברת, אני בטוחה שאת תדעי הכל. את יכולה גם לבקש ממור לעזור לך, אולי תלמדו ביחד. יש לנו 10 דקות, זה בדיוק הזמן להפתעה שלנו. הפתעה? מה קורה עם גלי? אני צריכה אותה לחזרה. בדיוק סיימנו איתה. אני שנייה הולכת לשתות משהו טוב. 5 דקות, אני מחכה לך פה. טוב, תקשיב, בוא נשאל אותה מה היה על האודישן, היא חופרת לי ברמות. טוב. מה? רצינו לשאול אם צפית באודישן ששלחנו לך. כן, רק לא הבנתי למה שלחתם את זה אליי ולא למלהקת. אז זהו, כי זאת שנבחנת היא חברה ממש טובה שלנו. כן, מאוד טובה, פשוט רצינו שתראו אותה אישית. לא, הבעיה שהיא חדשה בתחום. אין לה סוכן, אין לה כלום, עכשיו חזר מחול וזה, אז ביקשנו את הטקסט והעברנו לה, אני מקווה שזה סבבה. תקשיבי, הסיפור של הסדרה זה אחד לאחד החיים שלה. וואו, את לא מבינה, לגמרי. תגידו, כן. אתם תמיד משלימים אחד לשני את המשפטים? לא. כן. כן. לא. כן, אנחנו פשוט חברים טובים מכיתה ג'. וואלה, כן. הייתי בטוחה שאתם זוג. זוג! לא. נראה לך, ממש לא. אנחנו חברים טובים. אנחנו חושבים אותו דבר, מדברים אותו דבר. אנחנו כמו אחים. brothers. נראה לי, מי נשאיר? טוב. מה את אומרת? נראית לי בוסר, מצד שני יש בה משהו טבעי והיא חמודה. מאוד חמודה. כן, כן, בינתיים אני מתלבטת בינה לבין עוד מישהי. טוב. אנחנו מקווים שזה יסתדר. כן, אני אשלח את זה גם למפיקה, שתגיד מה היא חושבת. לפי החופרת, כמה מיכל דלק צריך כדי לצאת לים? צריך שיהיה מכל דלק מלא. כל הכבוד, מאור, מוכן לשאלה שנייה? יאללה. רגע, גם אני רוצה להשתתף בחידון. אתה אפילו לא נתת את 4 הממים. כן, אני כן. מדחף, מצבר, מיכל דלק, מנוע. נכון, מאור? מאור, מה? למה אתה לא עונה לי? ככה. אתה כועס עליי? כן. בגלל שלא דיברתי איתך כל השנה. כן. אני פשוט שונאת שיחות וידאו. הן מכאיבות לי בעיניים, במיוחד בלילה.
ומפלורידה חייבים להתקשר בלילה. כי כשכאן יום, אז שם כבר מאוחר בלילה. אוקיי. סליחה אם נעלבת. חשבתי ששכחת ממני. בכלל לא. לפחות היה לך כיף שם? כן, מאיה ממש עזרה לי עם האנגלית. כן, וכולם היו ממש נחמדים, וגם גרנו על המים, וואו. והייתה לנו סירה משלנו. את מפריעה. תעצמי עיניים. נו, הפתעה, יום הולדת שמח. אילי, זה מקסים. אתה יודע אבל שיום הולדת שהיה לפני חודש וחצי, כן? כן, אבל אז עוד היית בפלורידה, ומאז חזרת לסוכה באודישנים, ופוג מזוודות, ולעבור הביתה חדש, לא משנה, חשבתי שנחגוג היום. וואו, אילי, זה הכי מקסים בעולם, תודה. כרטיסים לתיאטרון? כן, אני יודע שאת אוהבת מחזות זמר, אז השגתי לנו לחדש הזה, שכולם... מה, זה בין הצלים? איך השגת לזה כרטיסים? זהו, היה סולד אאוט האמת, אבל התקשרתי למחלקת מינויים של ה... הלו? היי, דיברתי עם ליאל, שומעת? כן. תקשיבי, היא אמרה שאת ממש ממש חמודה. מה, זה מה שהיא אמרה עליי? כן, אבל... ממש ממש חמודה, היא אמרה ממש פעמיים, אני לא מאמינה. כן, אבל היא עדיין מתלבטת, לא יודעת. היא מתלבטת לגביי, מה יש לה להתלבט? שתחליט כבר. טוב, מאיה, אני חייבת לסגור. תודה, שיר. יאללה, ביי. ביי. תקשיב, זה ממש ממש חמוד, אבל אני חייבת ללכת, בסדר? מה ללכת? לא, אבל הכנתי לנו הפלגה, וזה פיקניק, כל הדברים שאת אני אוהבת. יודעת, וזה ממש מקסים, ואני מבטיחה שאני אוכל הכל כשאני אחזור, בסדר? ביי. היי. היי, אפשר לעזור לך? כן, אני באתי לשיר ומיכו, הם חלק מהצוות דיגיטל. שמו אותך ברשימת מבקרים? לא נראה לי, אבל אני חברה ממש טובה שלהם. מצטערת, אין כניסה בלי הזמנה מאושרת. אז אולי נקרא לשיר לבוא לקחת אותי? רק בעלי תפקידים יכולים להיות על הסט. אני אגיד להם שהיית פה. איך קוראים לך? מאיה. מאיה. תודה. יפה מאוד, אביב. יופי, תשארי במהירות הקבועה הזו, בסדר? מדי פעם אל תשכחי להסתכל במכוונים. איפה סיוון? סיוון, תרחקי מהקצה! סיוון! אל תשארי בדיוק ככה, בסדר? לא לשנות כלום. סיוון! למה את כל כך קרובה לקצה? סיוון, תרחקי מהקצה. אני גם רוצה קצת על ההגה. אי אפשר. לא, את אורחת. אי אפשר. לא, אני לא. אני בחוג הזה כבר 3 שנים, נכון מאור? אני לא יודע, צריך לשאול את אילי. גם לי מותר על ההגה. אילי! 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 את מכאיבה לי באוזניים! אילי! מיידיי, מיידיי.
איתמר, כאן אילי. אילי, כאן איתמר, שומע מה קורה? אני חושב שעלינו על סרטון. אני חייב שתבואו לחלץ אותנו. אני רואה את המיקום שלך, מה אתה צריך? כן, אני חושב שאנחנו תקועים על איזה משהו, אני לא בטוח. אני צריך שתבואו לבצע סריקה. ומהר. אנחנו רואים אותך, מגיעים. מאיה, היי! מה את עושה פה? אמרת שהבימאית מתלבטת לגביי, אז באתי לשכנע אותה. את לא יכולה לשכנע אותה, היא עסוקה, היא על מה את עושה? מה את עושה? מים? לא, תודה. מים? אולי צריך להוסיף צבע. להוסיף צבע. סגול, נלך על סגול, זה יהיה הכי פשוט. מים? וואי, ממש כן, הלך לי הגרון. יואו. מה את עושה? סליחה, זה... אל תדאגו, עוד כמה דקות נגיע לחוף. היי. אני ממש מצטערת. מאיפה את מוכרת לי? מהאודישן ששבע מיכו הראו לך? אני באתי להראות לך שאני מתאימה לתפקיד. לא צריך. אני הכנתי 2 מונולוגים. גם את סצנה 21 וגם את סצנה 37. כבר ליהקנו שחקנית מוכרת, בלי אודישן. אבל אמרת להם שאני חמודה. מצטערת, זה לא מסתדר. אבל אנחנו עדיין מחפשים את הדמות של תאיר. התפקיד הראשי. הראשי? האוטיסטית שהקריאה איתך. היא יכולה להיות טובה לנו. אפשר את המספר הטלפון שלה? קולט איזה הזדמנות טורפת יש פה? לא? העתיקות שראינו בים זה בטח שווה מלא כסף. אז נוכל להוציא כמה מהם ולמכור סוחר עתיקות. זה לא שלנו. בסדר, זה לא של אף אחד וגם אף אחד לא צריך לדעת מזה. אנחנו מחר בבוקר נצלול לפני שפותחים את הימייה. נדבר על זה בבית. איתמר, איפה? אני אלך לקרוא לו רגע. אילי! מדע רוצה לדבר איתך רגע. כן, שנייה. גידי, אני 5 דקות חוזר, בסדר? בגללך לא צללנו היום. לא נכון, זה לא באשמתי. היא צעקה עליי סתם. כי את לא התאמרת עליי, ועכשיו פיק ללך, אין לנו קייטנה. נכון, אז תנו הכל. מאור, אתה בא לפיצה? תלכו בלעדיי. התיקון של הסירה ייקח כמה שבועות. ירין. בוא תן יד. בוא.
שב אבא. בסדר? הנה אבא הכנתי לך ארוחת בוקר. תודה חמוד. איפה אמא? אמא הלכה למכולת להביא לחם. איתמר, זזנו? כל כך מוקדם, עוד לא 7 בבוקר. יש לנו הפלגה. שכחת? אני רוצה להגיע למיה לפני שפותחים. להוציא את כל לפני שכל העולם מגיע לשם. אתה רציני לגבי זה? אני תמיד רציני. ואנחנו מאחרים לאוטובוס, אז יאללה. אבא שיהיה יום טוב, בסדר ותיאבון. אבא, אמא, תכף תחזור. אתה בסדר, נכון? אני בסדר, אני מסתדר. בהתחלה קיבלתי מההתנגשות, אבל אז חזרנו לימיה, ומאור ואני הלכנו לאכול פיצה ביחד, וגם החזקנו ידיים. אני ממש מתרגשת לראות אותו היום. יופי, לא אני. מאור מאוד חמוד. כן, אני פחדתי שהוא שכח ממני כשהיינו בפלורידה, אבל הוא לא. שנייה, לא אני. ריוש, הכל בסדר? כן, סתם לא עברתי את האודישן. אוי, איזה מבאס. אני ראיתי כמה קשה עבדת על זה. בסדר, יהיו עוד אודישנים. אגב, הם ביקשו את המספר שלך. שלי? כן, הם רוצים לבחון אותך לתפקיד של תאיר, האחות האוטיסטית. אבל אני לא שחקנית. כן, אז תגידי להם את זה. טוב, יאללה, אני זזה, קבעתי עם אילי. מהר. יהיה בסדר. בדוק.